הלו. שקט! אני מנסה לחשוב. תפתחי את הדלת. אני ערומה. אתה עדיין רוצה שנפתח את הדלת? מה ערומה? מה את עושה שם? מה אכפת לך, יא סוטה? אני חושבת. חושבת ערומה? ראש סופטו! מאיפה באת לי אתה גם כן? למה את לדבר ככה? לך כבר! לא יכול ללכת כבר, יש לי פיפי. לך לשירותים אחרים. לא יכול, אבל שם פה זה של בנים, שם של בנות. תלכי את לשל בנות. אז תשתים ותלך, מה נסגר איתך? אני לא יכול, מוציא כשמישהו ליד. ממה אתה סובל? פחד קהל? פחד במה? פוביית שירותים ציבוריים? חרדת פין? רע. אתה רע! אתה מפריע לי בחשיבה! על מה את בחשבה? על החיים. נו. ועל הדברים הקטנים שהקוסמוס שולח אליי כדי לאותת לי. גברים? דברים, אידיוט. סליחה. ועל המשמעות החבויה שיש למעשים שלנו. נו. ועל איך אנשים אחרים רואים אותנו. נו. עשית כבר? לא. מה זה? טוב מרים. תדליק, אין לי יש. עדיין יש? עדיין יש. עומד לצאת? עומד לצאת. חמור. אני חמור. זה מעוך. כנס, סיימתי לחשוב. אני חושב!